רוצה לדפוק את המדינה? בואי תראי איך מס הכנסה לא לוקח שקל יותר ממה שהוא צריך. תקשיבי, את נכנסת עכשיו לסימולטור של מס הכנסה בגוגל. ברגע שאת נכנסת, יש לך פה מחשבון. נכנס למחשבון, במחשבון את בעצם מקישה את נקודות הזיכוי שלך. בנקודות הזיכוי אפשר לראות אותם בתלוש המשכורת. אם את לא יודעת כמה נקודות זיכוי יש לך, את כבר בבעיה, אבל לא נורא. ברגע שאת נכנסת לסימולטור, ישאלו אותך כל מיני שאלות. אחרי השאלות האלה, את תדעי בדיוק כמה נקודות אמורות להיות לך. נכנסת עוד פעם למחשבון, עושה חישוב חודשי. בחישוב החודשי, את לוחצת את הנקודות זיכוי שלך. סתם לדוגמה, את אישה, אז יש לך 2.75 נקודות זיכוי. אין מה לעשות, את הגברים דופקים. אנשים מקבלות יותר מאיתנו תמיד. עכשיו את עושה בעצם את סכום מס ההכנסה, וזה אומר סתם לדוגמה, הרווחת 10,000 שקלים בחודש. ברגע שאת מקישה 10,000 שקלים בחודש, ויש נקודות זיכוי 2.75, חשב. זה המס הכנסה המדויק שאת צריכה לשלם בחודש. אז אם יצא לך יותר, תדעי שדפקו אותך ולא את דפקת חזרה. לכי עכשיו לתלוש המשכורת שלך, תראי בדיוק שכתוב פה מס הכנסה, כמה כסף אמורים לקחת לך. אם לא ראית את הסכום הזה, 454 שקלים, תדעי שלקחו לך הרבה יותר ממה שאת צריכה, אז קדימה, לכי תעשי החזר מס. בהצלחה. אל תהיי פריירית.